פרק י"ב. אוהב מוסר, אוהב דעת, ושונא תוכחת בער. טוב יפיק רצון מאדוני, ואיש מזימות ירשיע. לא ייכון אדם ברשע, ושורץ צדיקים בל ימות. אשת חיל עטרת בעלה, וכרכיו בעצמותיו מבישה. מחשבות צדיקים משפט, תחבולות רשעים מרמה. דברי רשעים ארוב דם, ופי ישרים יצילם. הפוך רשעים ואינם, ובית צדיקים יעמוד. לפי שכלו יהולל איש, ונעבה לב יהיה לבוז. טוב נקלה ועבד לו, ממתכבט וחסר לחם. יודע צדיק נפש בהמתו, ורחמי רשעים אכזרי. עובד אדמתו יסבע לחם, ומרדף ריקים חסר לב. חמד רשע מצוד רעים, ושורש צדיקים ייתן. בפשע שפתיים מוקש רע, ויצא מצרה צדיק. מפרי פי איש ישבע טוב, וגמול ידי אדם ישיב לו. דרך אוויל ישר בעיניו, ושומע לעצה חכם. אוויל ביום יוודע כעסו, וחוסה קלון ערום. יפיח אמונה יגיד צדק, ועד שקרים מרמה. יש בוטה כמתקרות חרב, ולשון חכמים מרפא. שפת אמת תיקון לעד, ועד ארגיעה לשון שקר. מרמה בלב חורשי רע, וליועצי שלום שמחה. לא יאונה לצדיק כל אבן, ורשעים מלאו רע. תועבת אדוני שפתי שקר, ועושה אמונה רצונו. אדם ערום כוסה דעת, ולב כסילים יקרא איוולת. יד חרוצים תמשול, ורמייה תהיה למס. דאגה ולב איש ישחנה, ודבר טוב יסמחנה. יתר מרעהו צדיק, ודרך רשעים תטעם. לא יחרוך רמייה צדו, והון אדם יקר חרוץ. באורח צדקה חיים, ודרך נתיבה על מוות.